להעלים את עצמך. עכשיו, אני יכול להעלים כל דבר. אם אני רוצה להעלים אותך, כל מה שאני צריך לעשות, זה לא לחשוב עלייך. ואת יכולה עד מחר להגיד שהיית פה. אני לא יודע שהיית פה. עכשיו, מה אני מתכוון? להעלים את עצמך, הכוונה היא שאתה מסתכל פנימה. תראי, יש כלום, כאילו תחשבי שמה זה... אתה מעלים את עצמך או שאתה מעלים את האובייקט שאתה הסתכלות? לא, אני בוא נסביר, בוא נסביר. יש מאחוריי כלום, תחשבי שכאילו זה, תחשבי שזאת את, בסדר? יש כאילו החוצה, אני רואה אותו, אני רואה שולחן, אני יודעת שאני גרה שם, אני רוצה לאכול, אני משהו. יש מלא דברים, אבל זה בסוף בעני. כשאת אומרת, הנה שמש, הכוונה, אני יודעת שיש פה שמש. צריכה איכשהו שיהיה אני, אם אין אני, איך אתה יודע שיש שמש? לא, לא, אני יודע שיש שמש. עכשיו, מה יש לפני אני? מה יש לפני? לפני אני, מה יש? לא. אז בוא נשאל מה יש ליד אני. יש אני, נכון, יש אני משהו, החוצה, וליד אני יש לא אני. עכשיו, מה יש לפני אני? אני ולא אני בבת אחת, שזה בעצם אומר, אין אני יותר. כאילו, יש אני, אבל זה כבר לא אני, זה לא שונה מלא אני, כאילו, זה אני ולא אני, זה באותו דבר, זה כבר לא... יש משהו שהוא לא אני ולא, לא, לא אני ולא לא אני. הוא גם אני, גם לא אני, גם רק אני, גם רק לא אני, מה שאתה רוצה, כי אין הבדל בין אני ללא אני. עכשיו, התודעה שלך, שזה האני, תחשבי שהאני, נגיד שנולדת, מה היית? אני, נקי. מה ידעת? דבר אחד, אני. נניח שזה אחד, זה שתיים, זה אחד, נגיד שזה נקודה. עכשיו, כל התודעה שלך, היא תמיד מסתכלת החוצה. תחשבי שזה נקודה, שזה חלק, את נקודה, בתוך אינסוף, והנקודה הזאת מסתכלת החוצה. תמיד החוצה. עכשיו, החוצה זה בעצם להסתכל על מה שזה לא אני. נכון? כי אם זה מחוץ עלי, זה לא אני. ולפעמים יש דברים שכשאת מסתכלת החוצה, את אומרת זה אני. נגיד את רואה את היד, את אומרת זה אני. איך, הנה אני. הנה אני. אם היו אומרים לך זה לא את, לא את. נגיד שהיו חותכים את היד. היית אומרת זה לא אני, זה היד שלי לשעבר. רגע, אבל זה את או לא את, תחליטי. אם זה אתה, ועכשיו אני חותך, שם שם, את אומר זה אני, על היד. עכשיו שערה, אני גוזר לך שערה. את אומר זה אני, את אומר לא. את אומר זה יד שלי, שערה שלי. אז למה אתה אומר יד שלי? לא, זה כבר לא אתה, אבל אתה לא אומר אני, אתה אומר יד שלי, לא אני. בחוויה שלך, זה פחות אני מזה. כן. אבל שניהם זה לא אתה. מבין? עכשיו, בכל מקרה, התודעה שלך מסתכלת החוצה, וחלק מהדברים היא אומרת זה אני, חלק מהדברים היא אומרת זה לא אני. חלק מהדברים היא אומרת זה אני ולא אני. נגיד, המשפחה שלי זה אני ולא אני, לדוגמה, אוקיי? עכשיו, מה האמת? מה האמת, זה את או לא את? יש למוח יכולת, שמתי לב סכימה. לא יודע, זה המוח, תודה, לא יודע איך שנראה לזה. יש איזה סוג של יכולת, כמו קבוצת כדורגל. אתה רואה קבוצה של דברים, ואז אתה קורא להם כדבר אחד. פתאום זה... קטגוריות, במה. ריבוי, עושה אותו יחידה. אבל כל דבר זה ככה, סדר, זה ריבוי של דברים. נכון. כל דבר הוא ריבוי של דברים. נכון. בכל מקרה, בכל מקרה, התודעה שלך מסתכלת תמיד החוצה. אף פעם לא יוצא לך להסתכל אחורה. כאילו, התודעה לא מסתכלת לתוך עצמה. אתם מסתכלת החוצה. אנחנו, כמו שאימנתי, ביום יום מסתכלים בחוצה. תמיד, 24 שעות. זאת אומרת, חלון זה החוצה. כן, כן, לא, מה שאתה רואה. כואב לי זה החוצה, זה כבר לא אני, זה אני פלוס משהו. כן. זאת אומרת, שעשיתי ויפאסנה, אתה כאילו מסתכל פנימה. אתה מסתכל כאילו על התחושות שלה, כאילו יותר עמוק משהו בחוץ. אתה מסתכל יותר קרוב אליך, לא? כן. אבל זה יותר קרוב אליך, זה לא פנימה. אבל להסתכל אחורה... אני מתכוון שהאני שלך יסתכל פנימה לתוך, כאילו שזה לא יהיה אני החוצה, זה יהיה אני פנימה. אני הכי פנימה שאני יכול להסתכל זה על התחושות שלי. אני לא מבין מה אני אומר. נגיד שאתה אומר, התחושות שלי, זה אומר שאתה עדיין לא מסתכל על עצמך אפילו. לא רק שאתה לא מסתכל פנימה, אתה אפילו על עצמך לא מסתכל, אתה מסתכל על משהו שהוא שלך. אתה אף פעם לא הסתכלת עד היום על עצמך, אתה תמיד הסתכלת על משהו שהוא שלך. יש משהו מסוים שאני כן יכול להסתכל, זה כאילו, אני אגדיר את זה ככה, אני יודע שאתה יכול להשתולל. כאילו, להיות התחושה של עצמי, העצמיות, אני, הקיום.
תחושה קיומית. הסתכלת פעם על עצמך? פעם חשבת על עצמך? אתה לא יודע מי אתה בכלל, אולי אתה חשבת על עצמך שחשבת. בסדר, בואו כאילו... לא, אני מדבר רצינות. כל מה שאתה חושב, נגיד אתה אומר, מה אני מרגיש? מה אני מרגיש? זה לא אני, זה מה אני מרגיש. זה לא אני אבל. נכון? נדר, הכל בסדר. תודה קיום. מה אני אומר? אתה יכול לתת דוגמה למחשבה שהיא מחשבה של אני אמיתי או אני מין, מה שאתה אומר? לא, רגע, רגע, חכה. אני מסביר, אנחנו קודם כל מדברים ברמה העקרונית. כן, בוא נכנס כאילו... עכשיו, מה זה אומר להעלים את עצמך? מה הכוונה להעלים את עצמך? הכוונה היא לא רק שאתה מסתכל פנימה, אתה מסתכל פנימה מהאני עצמו. כמו זה, זה כאילו... אז אני עושה לך, אז אני עושה לך. בוא נגיד בחוץ. בוא נעשה ציור. אכפת לך, יצא ציור. אוקיי, את רואה משהו על הנייר? אם את לא רואה כלום, זה סימן טוב. לא, אוקיי, זאת את. לא משנה. זאת את. עכשיו, כל מה שאת מסתכלת זה נקרא אני. אוקיי, הנקודה הזאת... נכון, יפה, הנה, קיבלת שכל. זה נקרא אני. עכשיו, אני שלך מסתכל, עכשיו, מה יש עכשיו? עכשיו, זאת המציאות. כל הנייר הזה הוא בעצם המציאות. עכשיו, את חלק מהמציאות. עכשיו, מה יש עכשיו? זה המציאות. המציאות. כל הנייר הזה הוא המציאות. למה קורה לו המציאות? כי הוא מה שנמצא. מה שאני עושה. מה שנמצא. המצוי. מה שמצוי. עכשיו, אפשר לחלק את זה לשניים. כאילו, סך כל הדברים, סך כל הדברים זה המציאות, אוקיי? סך כל הדברים פחות אני. לא. סך כל הדברים זה המציאות, לא. מה? סך כל הדברים זה המציאות. עכשיו, בתוך המציאות זה כמו פאזל. סך כל הדברים זה הפאזל. ובתוך הפאזל יש אותי, שזה אחד מהחלקים של הפאזל, ויש את מה שלא אני. זה לא בדיוק כנראה. אה? אם אתה מדבר סך כל הדברים לגמרי, אז אתה לא יכול... למה אתה מסביך? אני ולא אני, אוקיי? כל השאר, כל מה שהוא לא אני, הוא לא אני. זה הכל. עכשיו, מה שקורה זה שהתודעה של הבן אדם במשך היום מסתכלת תמיד החוצה. תמיד החוצה. הבית שלי, הכסף שלי, החיים שלי, החיים שלי מחר, החיים שלי מאחורתם, זה קורה יותר רחוק. החיים שלי לפני 30 שנה, הוא בכלל ראה מישהו אחר, חושב שזה הוא. יש לו הזדהויות עם כל מיני סיפורים מהעבר, מהעתיד. עכשיו, אף אחד אף פעם לא מסתכל על... עכשיו, מה אתה עושה במדיטציה? אתה מתבונן פנימה, מה זה פנימה? במקום להסתכל לבית שלי, אתה מסתכל הכאב ראש שלי, הנשימה שלי, כן, התחושה שלי. כן, זה אבל זה עדיין... לא, בסדר, באופן יחסי. באופן יחסי, בסדר. אני מנוע, כבר עומד לך, נו. יש משפט שאומר, אם אין אני לי, מי לי, וכשאני לעצמי, מה אני? אתה יודע מי אמר אותו? אני לא יודע, זה בפרקי אבות. הנה, מה שאני אמר אותו, אלא לזכן. כן. אז זה בדיוק מה שאתה מדבר. זה בעצם מה שאתה מדבר. כשאני לעצמי, מה אני? הוא התכוון למשהו אחר. לא משנה, מה זה אפשר לפרש את זה? בצורה כזאת? אחרי שהם זה כמו, אחרי שיודעים מה המספרים של הלוטו, אפשר להראות שזה היה מרומז בתורה. השאלה, אם לפני שעדת על המספרים של הלוטו, אם יכולת למצוא שזה מרומז בתורה. לא, אבל... מה אתה חותר? מה אתה חותר? אוקיי, לפי מה שאתה אומר פה בעצם, כל מה שמרכיב את החיים שלנו בעצם זה לא אני. זה אני החוצה. זה אני החוצה. נכון, כי אני בפני עצמי, מה אני? אני משהו אחד חלקי אינסוף ולא... כאילו בלי הרבה משמעות, כי זה רק משהו בלי שום משמעות מסביב. נכון, אבל אני עוד מנסה להוביל אותה לנושא של מה זה אומר להעלים את עצמך. עכשיו, תראה, בגיל אפס, מי אתה? לא יודע כלום, לא יודע לך זהות, לא שם, לא משפחה, לא עבר, לא רקורד, לא כישלונות, לא הצלחות, לא חוויות. עכשיו, שאתה אומר אני, אתה מתכוון למשהו אחר ממה שהתכוונת בגיל שנה. זאת אומרת, לא, אז שאמרתי אני התכוונתי לזה, עכשיו אני מתכוון אני, יש הרבה יותר נפח למילה אני. נכון? אבל מי שאתה באמת לא השתנה. כי מי שהיית פעם, האמיתי, הוא אותו אחד. רק עכשיו הוא חושב שהוא משהו נוסף מעבר למה, אתה מבין? נוספת עליו בגדים. בדיוק, נוספת עליו, אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל זה אני הצלחתי, זה אני נכשלתי, זה אני עשיתי, זה אני הלכתי. בסדר, זה מה שאתה חושב. עכשיו, בואו, הבנתי, לבחוץ הבנתי.
להתקרב שלב אחד קצת כפנימה. זה גם הבנת. זה שכאילו אני מסתכל על עצמי, על התחושות הפנים, כאילו על הפנים. יחסית. לקום, העיניים החוצה, העיניים פנים. בסדר נקרא לזה? כן, מתקרבות פנימה. מתקרבות, כאילו ב... פחות רחוק. זה עוד לא פנימה, זה פחות רחוק. הגעתי לגוף, התחושות הפנימיות בגוף. נשימה, מחשבות... עכשיו בוא נניח שהשתחררת מזה, ואז אתה אומר התחושות הפנימיות של התודעה. אז הוא מרגיש את הגוף, את הרגל, זה. עכשיו הוא אומר, עזוב, מתעלם מהגוף, עכשיו בוא נראה מה אני מרגיש. הוא מתנתק מהחוויה הגופנית, הוא עובר לחוויה הנפשית. כן. מה אני חווה, רוצה, לא רוצה, כעס, אהבה. כן. זה עוד יותר אחד פנימה. כן. יש אחד עוד יותר פנימה, בוא נראה מה שאתה רוצה. יש אחד עוד יותר פנימה, בוא נראה מי אני, בלי כל הסיפור הזה מסביב. זה אני רוצה שאלה, זה מה אתה מגיע. שנייה. ואז אתה מגיע לחוויה מאוד מזוכחת, שהיא די אחידה, היא חוויה אחידה. למה היא אחידה? תבהר לי את זה כאילו... אני אסביר. היא עדיין אחידה ולא באמת אחידה באופן מוחלט. היי, זה החוויה שלי, יש תחושה של אני עדיין? כן, כן, אנחנו עוד לא נעלמנו. אנחנו כרגע הבנו מי אנחנו בכלל. אני הבנתי, תראו, להתבונן, תראה, אם נגיד אתה מסתכל על מה שלא אתה, אז החוויה שלך משתנה כל הזמן. לא אני, לא אני, לא אני, לא אני. יש הרבה טווח להסתכל, יש הרבה דברים שהם לא אני. כבר שאתה מתחיל להיכנס פנימה, הטווח מתחיל להצטמצם, כי כמות הזה יותר קטנה, כי המהות יותר... עכשיו, כבר שאתה מסתכל על מי אני, רק מי אני, אם אתה מסתכל רק על... לא על מה אני חושב, לא על מה אני רוצה, לא על מה אני מבין, לא על מה אני יודע, לא על מה אני זוכר, לא על מה אני מרגיש. לא על מה אני חווה בכלל. מה אני יודע? מה אני? על הראשון, על הדבר הכי, הכי כאילו, תנסה לשים בעיגול, הנה, זה אני. עכשיו, אם אתה מסתכל לשם, אתה מגיע לטווח מאוד מצומצם, כי זה לא משתנה. זה, כאילו, זה משהו שהוא אין לו הרבה רבדים מסביב, כאילו, זה משהו מאוד אחד. כאילו, כל מה שאתה אומר, ואני אסביר לך, האני שלך, אתה צריך לזהות בתחושות, נגיד לדוגמה, נגיד שהוא נוגעים לך ברגל, נגיד שאתה עוצם את העיניים, ועד מישהו נוגע לך ברגל, עם נוצה, ואומר לך, תזהה איפה נוגעים בך. עכשיו אתה צריך כזה לסרוק את כל התחושות, שם הוא נוגע, okay. ברגל בציפורן. אתה מבין, אתה כאילו צריך להיות בסנסיטיביטי כזה רגישות, שאתה יודע שם, הנה זה, זה, שם הוא נוגע בי, אוקיי? Okay? עכשיו, מה זה אני? מה זה אני? אני זה גם סוג של תחושה, זה סוג של ידיעה, זה סוג של רצון, זה סוג של זיכרון. כאילו כל מה שלא אני, זה כאילו מה יש לא אני? לא אני יש ידיעות, לא אני יש הבנות, לא אני יש רצונות, לא אני יש חוויות. אבל אני הוא גם סוג של תחושה, הוא גם סוג של חוויה, הוא גם סוג של זיכרון, של ידיעה של זה. אבל הוא מאוד קטן בתוך כל התחושות האלה שיש לך בזה. זאת אומרת, כדי לזהות מי אתה, אתה בעצם צריך לקחת את כל מה שאתה חושב שאתה, אוקיי? שזכורת. תחשב שהיית בן שנה, ואמרת אני, או בן שנתיים, והיום אתה אומר אני, אתה מתכוון לכבר משהו אחר. נכון. אבל תנסה למחוק את כל הדברים. אתה אומר לו, להוריד גדיל, להוריד שכבות. בדיוק, בדיוק. ותנסה למצוא את אותו אני האמיתי, מה שנקרא, האותנטי. זה אומר, מי אני באמת בכל הסיפור הזה? כן. כאילו, אם אני מסתכל בתרצועה, במאה שאני כאילו, אני לא שמה, אני יכול לראות, שאם אני אתחיל כאילו לקלף, זה כמו שאתה כאילו שלוקח מצב. אתה מקלף, אתה מקלף, אתה מקלף, אתה מקלף, בסוף אתה לא תגיע לכלום. למה לא תגיע לכלום? אתה תגיע לבצל מקולף. אתה תגיע לבצל מקולף, חתוך, מוכן לאכילה. למה לא תגיע לכלום? אתה תגיע לכלום. עכשיו בואי, אני כאילו קילפתי את הבחוץ. לא, תקשיב, אני אומר מה אני מנסה לומר. אני מנסה לומר עוד פעם. זה עניין של מודעות עצמית מאוד גדולה. נגיד תיקח את כל החדר הזה, נגיד שאני אומר לך שיש קיר מלח, שבתוך הקיר מלח יש נקודה אחת מסוכר. אתה צריך למצוא. מכירים? הייתה משימה כזאת. לקלוקים. נכון. עכשיו, תאר לעצמך שאני אומר לך, שכל הקיר הזה, אתה רואה, יש בו באיזשהו מקום נקודה בצבע סגול. מה הגודל של נקודה? מילימטר. חפש אותה. אתה מבין? עכשיו, מה אני מנסה לומר? שהאני שלך הוא גם סוג של ידיעה, של תחושה, אבל הוא משהו מאוד קטן, כאילו אין, אי אפשר להחזיק אותו בשתי ידיים, כי הוא יברח, צריך להחזיק אותו בין הציפורן לציפורן, כאילו, כאילו לתפוס אותו עם פינצטה כזה ככה. אני בערך מבין על מה אתה מדבר, אני כאילו, כמו שאני הצלחתי להבין, כאילו, אתה אומר מי אני, נכון?
אז אם בחיי הזדהיתי עם הגוף, אבל הגוף זה לא אני. זה הגוף שלי. ואם כאילו אני אומר... לא רק זה. מה ההוכחה שהוא גם לא אתה? אני יכול להוריד, רואתי רגל, עדיין זה רואתי רגל. לא, אתה מיישים לך רגל אחרת. כן, נכון. אז אתה אומר, עכשיו, התחושות שלי. אז אני אומר עכשיו, התחושות זה גם לא. גם לא, אתה איך אנחנו עובדים כמשתנות. כן. אתה קיים גם בלעדיהם. נכון. נגיד שאתה אומר, אני זה הכעס. אבל אם אתה אוהב, אז נכון. זה מי אתה, אני אחר, לא, יש אני שהוא מחוץ לכעס ומחוץ לאהבה. נכון, עכשיו אם אני כבר אומר, אני זה המחשבות שלי, לא, כי המחשבות באות והולכות, ויש כל מיני סוגים של מחשבות. אבל בוא ניתן דוגמה, נגיד שאתה חושב על שולחן, אתה אומר, אני זה המחשבות שלי? לא, כי אני כאן, גם כשאני חושב על פיל. נכון. אז למה תגיד אז לא, אני... נכון, אז תנסה לבדוק, אז מי אני בעצם. שנייה, אני נכנס, עברתי את התחושות, עברתי את הגוף פיזי, תחושות. מה הדבר שנמצא שם? עברתי למחשבות זה גם לא אני. נכון. עכשיו, כאילו... מה הדבר שנמצא שם תמיד? יש משהו שהוא מלווה אותך מגיל אפס עד היום. משהו אחד שהוא תמיד נמצא שם. חכה, אל תקפוץ לשם. משהו שהוא תמיד נמצא שם, ושהוא אותו אחד. ושעליו התווספו בדרך כזו או אחרת, התווספו כל מיני, נדבקו אליו כל מיני דברים, ואז אתה מלכה להגיד, זה אני, זה כל מיני דברים שנדבקו. יש משהו, כאילו אני כאילו מדבר עליו, כאילו ש... בוא נגיד, אני אקח לו בגיל 12, בגיל 13, בגיל, לא יודע, בוא נגיד בגיל 12, סתם לומר, שאני, יש איזה משהו כאילו שהוא לא השתנה. אני גדלתי וצברתי ידע, אבל איזושהי תחושה, לא יודעתי איך להגדיר את זה, היא תמיד איתי. אז בוא תלך עוד צעד אחד אחורה, גיל 2, גיל 1, גיל 0, למה לא? מה, לא היית רגע, אתה קיים? אתה קיים, נכון? עכשיו, מה, בגיל שנה לא היית קיים? אתה בגיל שנה היית קיים. אף עוד לא ידעת להגיד מי, אתה לא יודע מה לספר. אז אני כאילו מסתכל על זה, כאילו ששמתי לב בפרקים בחיים שלי, כאילו שאני, בפנים, לא השתנה. הוספתי על עצמי דברים, כאילו ידע, כפות, צרות, הבנות. אבל יש איזה משהו, זה כמו שכאילו, אני עדיין ילד, כאילו. אבל אני לא יכול לקחת את זה לגיל שנתיים, שלוש, ארבע, אני לא כמעט זוכר כלום. בסדר, אז אני אומר שאתה אדם בוגר, ואתה יכול לעשות תהליך של אלימינציה. אתה יכול להגיד מי אני לא. אני לא זה ולא זה ולא זה ולא זה ולא זה. רבי נחמן אמר, אם היית יכול לדעת כל מה שמשהו הוא לא, יכולת לדעת מה הוא כן. אז עכשיו, אני פה עכשיו כאילו תקוע קצת. למה אם אני לא הגוף שלי, ואני לא התחושות שלי, ואני לא הרגשות שלי, ואני לא המחשבות שלי? מה זה אם? למה אתה אומר אם? אני לא. נו, אז מה השאלה? מה נשאר? אתה. נשארת מול הרסה, שעליו הכל כאילו... לא, יש לך, לא, אבל בסוף, טוב, בוא נתקדם בסיפור. בכל מקרה, מי שחוקר את הנושא הזה לעומקו, בסוף הוא מגיע למה שנקרא אצל המורים הרוחניים, מערה רוחנית. לא אמרתי אצלי, אמרתי אצלהם. לא, אצלהם בכלל, גם מי שמצליח להסתכל על המחשבות שלו מבחוץ, זה כבר הערה, בסדר? תלוי איזה מורה רוחני פגשת. אבל אצל היותר מתקדמים, אתה בסוף מגיע לחוויית קיום. מה שאני ראיתי בעצם, תוך כדי השיחה הזאת, זה שהדבר שנשאר בעצם קבוע, זה הראייה שלי את עצמי. מי זה עצמי? מה זאת אומרת את עצמי? זאת אומרת, יש איזשהו נקודת מבעת שלי על עצמי. שמה אתה רואה שם? וזה הדבר, זאת אומרת, זה הדבר ש... מה אתה רואה בה? כשהוא אמר ש... משהו בו לא השתנה, שיש איזה משהו בו שלא השתנה, אז אני פתאום ראיתי את הדבר הזה, אני לא יודע בדיוק איך להסביר אותו, אבל יש כמו איזה... אבל אתה מבין שהוא כמעט לא יכול להיות שום דבר מוגדר. כן. הוא לא יכול להיות, אני זה איציק. מה איציק? ולפני שקראו לך איציק, לא היית אתה. אתה זה איציק. אני זה פרופסור. אבל הוא לא אמר אני איציק. לא, נסתר? אוקיי. לא, זאת אומרת, הדבר הזה, אבל שבעצם מלווה כל החיים, אז... זה איזושהי בעצם ראייה שלי, נגיד, אני לא יודע בדיוק איך להסביר את זה, כאילו, אבל כמו איזושהי ראייה שלי את עצמי, שמלווה אותי. אני מבין אותך, בסדר. יש איזה משהו עקבי, כמו חוט. אני רק אומר... אני רק אומר, אתה בעצם מדבר על העני וכל מה שלא אני, להגיד, לשבת על העני, כאילו, לפני כל מה שלא אתה.
ואחרי זה זה כאילו כבר הסופי. אחד, כן. אז אני אומר, אז אני אומר שבהתבוננות, ככל שאתה מסתכל יותר פנימה, אתה גם משתחרר מהחוצה. כי אתה מסתכל רק על התחושות וזה, אז אתה כבר לא אכפת לך מה קורה בחוץ. אתה מסתכל פנימה, גם לא אכפת לך מהתחושות. נכון? כאילו כל פעם שאתה מסתכל על אחד פנימה, כאילו השתחררת, שוחררת, הערה, בסדר? יש לו יותר חופש. לא יותר חופש, עברת בית כלא, זה הכל. בסדר, נו. הגדרות. בכל מקרה, מי שחוקר את הדבר הזה, הוא בסוף מגיע לתחושת קיום נקייה, בלי שום ידיעה על שום דבר מוגדר. אוקיי? זאת אומרת, אתה בסופו של דבר מצליח לחשוב על משהו שהוא בלתי תלוי ברגש כלשהו, מקום כלשהו, זמן כלשהו. תבין? אבל, אף על פי כן הוא מוגדר. כי בסופו של דבר, אני זה בעצם תחושה של הפרדה בין אני ללא אני. זה הבסיס. להגיד אני, זה בעצם... במינימום אתה חייב לדעת להבדיל בין אני ללא אני. זה הצמצום הראשון. בדיוק, זה הצמצום הראשון, נניח. נניח. אתה יכול להגיד גם שהמקום הזמן ואז אני, אבל אתה יכול להגיד שאני... זה בסוף אותו דבר. אתה מדבר על ביטול של רגשות ומחשבות? לא. אני אומר שתסתכל פנימה לתוכך ותנסה לקלוט מי אתה בכלל. סתם, אתה אומר אני, בוא נבין על מה מדובר. תגיד, מה שאמרת פעם איזה מקום מלכות? זה כאילו המלכות? אולי. דיברת על מלכות, כאילו שאני זה המלכות. משהו כזה, כן, כן. אני זה האגו, מלכות זה אגו, אגו החוצה. בכל מקרה, מי שעושה את זה, הוא בעצם בסוף מגיע ליכולת להסתכל על עצמו בלי כל מה שבחוץ, שלא הוא. זאת אומרת, הוא מצליח להסתכל על משהו שהוא כאילו נקי. אין שם תחושות, לא, אפשר, זה הדבר הכי ממשי. אי אפשר לקרוא, זה הדבר, הדבר שאתה הכי בטוח בו, זה הדבר הזה, זה יותר בטוח בזה בכל דבר אחר. אבל, בואו נמשיך את הסיפור, אבל, מי שמגיע לזה, עדיין לא העלים את עצמו. הוא בסך הכל גילה מי הוא, אז הוא בעצם מצליח להתבונן בחוויית הנפרדות הראשונה של עצמו. אני, פירושו התחושה, שיש משהו שהוא לא אני, ושזה לא אני. אני פירושו היכולת להבדיל בין מה שישנו למה שאיננו, בין יש לאין. זה יכולת של אין. אבל אני אגיד לך מה פירושו, אני שמתי לב. אם אני כאילו אומר, אני זה לא הגוף, אני זה לא התחושות, אני זה לא המחשבות, אבל רק כשאני אומר אני, פתאום אני קיים. לא, אתה בכל מקרה, אבל מודע לקיומך. כן, אני מודע לקיומי לפי התחושות. לא, זה לא נכון. אתה בכל מקרה יודע שאתה קיים. השאלה, מה אתה חושב באותו רגע? אל תסתבך. לא, אני יכול לדעת. כי זה כבר מסובך. לא, אני יכול לדעת שכאילו שאני קיים. איך אני יודע שאני קיים? לפי התחושות. או לפי המחשבה שאני קיים. קודם כל, אני... התודעה? אני זה תחושות. לא, איך אתה יודע שיש תחושות? בגלל שאתה יודע שאתה קיים. אולי אתה יודע שאתה קיים, גם לא יודע שיש תחושות. זה הפוך. עכשיו, אני זה תחושה, אמרתי לך, זה כמו נגיד שמישהו נגע לך ברגל, עכשיו אתה צריך לקלוט את התחושה הזאת, לדעת איפה הוא נגע מבלי שראית. אתה אומר, אני, בזה שאני קיים,